איזה מגוון פינת אוכל יש לכם? כן, יש לנו מגוון ענק. מה את מחפשת? פינת אוכל קטנה. פינת אוכל קטנה. יש לנו מגוון די גדול כמו שראית. יש פינת אוכל קטנה ומקסימה שהיא נמצאת פה. במצב פתוח, היא מתאימה ל8 אורחים. יש אותה בכמה צבעים. במצב סגור, בסך הכל 1.20 מטר. קטנה וחמודה, והמחיר שלה מפתיע ביותר. פינת אוכל כולל 4 כיסאות, בסך הכל 3,490 שקלים, כולל הובלה והרכבה לכל חלקי הארץ. כיסאות מעוצבים ומיוחדים במגוון גדול מאוד של צבעים. מוזמנת לשבת ולנסות. עד 36 תשלומים בהוראת קבע, הפלמ"ח 64. קניתי.